צריכים לעשות. אני חושב שאני אביא פשוט אותו לפה בבוקר וזהו. טוב, תודה רבה לך, שחר. עד המאבק הבא. עד המאבק הבא. אנחנו עם דוקטור רונית לובצקי, מנהלת מחלקת הילדים בית החולים דנה, שלום לך. אני תמיד מקנה ברופאים שעובדים במחלקות האלה, זה מחלקות שבדרך כלל כיף בהן. נכון. אני רוצה לדבר איתך על יוזמה חדשה של הבית חולים שלכם, יוזם, למרות שהיא יוזמה ששמעתי אותה כבר מזמן, אבל אף אחד לא עשה משהו אופרטיבי, לעודד הנקה במקומות, בכל המקומות האפשריים שאפשר להעניק בהם, ואתם אפילו הלכתם צעד קדימה והפקתם מדבקה שתודבק על בתי עסק שיהיו כאילו הנקה פרנדלי נקרא לזה? כן, לגמרי. מאיפה זה בא בכלל? למה אתם ואיך זה התחיל? אנחנו breastfeeding friendly, הנקה, ידידותיים להנקה, זה נורא חשוב, זה לא סיסמה ככה נחמדה. הנקה זה רפואי, זאת אומרת צריך לעשות כל...